2007 היינו בשנת, היינו ב-31 אחוזי אמון לפי הסקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה שעוקב אחרינו כבר עשר שנים. ב-2010 הגענו ל-41 אחוזי אמון. עלינו, שימו לב, ב-10 אחוזים שזה יפה, אבל תראו מה קרה ב-2011-2012. עלינו ל-56 אחוזי אמון, 2012-61 אחוזי אמון כבר אנחנו מתחילים להתקרב לאחוזים שהיו בתקופת האינתיפאדה. ומבחינתנו זה היה... קודם כל מחמם את הלב לראות שזה באמת עובד, אבל אני רציתי לראות שזה גם עובד בצד של קורבנות העבירה. ואני אמרתי, אני רוצה לראות שההיבטים המעשיים של האמון עובדים, כי אם אין פה, אם זה לא מתורגם להיבט המעשי, מבחינתי זה לא מספיק. אז כמה לדעתכם בסקר, שגם אותו אני הייתי שמח אם תבדוק סטטיסטית, כי זה היה מדגם של חמשת אלפים, מה... אמרתי לכם שבעשור היינו 40-42, ותראו מה קרה ב-2012. אנחנו 47 אחוזים. 47 אחוזים זה אומר שעלינו 5 אחוז במספרים האלה, זה בערך 15 אחוז. אבל לאן אנחנו רוצים להגיע? אני לא מסתפק ב-47 אחוזים, זה עדיין חצי. אני רוצה להגיע למוצעים של מדינות ה-OECD, שכמה זה לדעתכם? בוא'נה, עשיתם שיעורי בית, אני רואה. יפה, אז יפה, יפה. אוקיי, okay, והחלק האחרון, אז, אז הכיוונים הם כיוונים מצוינים. שאלה שאתה שואל בסקר קורבנות עבירה, האם היית קורבן לעבירה פלילית, אבל לא, לא רק קורבן, שואלים אותך, אה, התפרצות, גנבות, אה, יש רשימה של עבירות. ואז השאלה השנייה, שואלים אותך, האם פנית למשטרה. אבל אותי מעניינת השאלה השלישית, אלה שאומרים לא פניתי למשטרה, השאלה היא למה לא פנית למשטרה, ועל הבסיס של התשובות האלה אנחנו מכינים את תוכנית העבודה, למה לא פנית למשטרה, וזאת תוכנית העבודה שלנו אה, בצורה כזאת או אחרת.